בוקר טוב לחוף קוסטה דל סול. אנחנו נמצאים במקום שנקרא לה אולס, על חוף הים. יש כאן מסעדה שיש בה מקומות ישיבה, מיטות שיזוף, שולחנות, נקרא רנצ'ו, פרטי לכל אחד, וים וחול. במזג אוויר מאוד מאוד טרופי, מאוד מתאים לים, לא חם, לא קר, ממש כיפי. מסעדה לאולס גובלת עם מלון שנקרא טורטוגה. זה המלון. במלון יש 7 סוויטות שנמצאים בתוך בונגלו, זאת אומרת הצורה שלהם זה בונגלו. אפשר לראות שם. בכל בונגלו, בקומה למעלה, יש חדר שינה עם מקלחת ושירותים, עם ג'קוזי, ולמטה יש פינת ישיבה, פינת שיזוף, פינת אוכל, כל השירותים שבעצם הרבה צריך. יש גם בריכה מהממת, יש כאן קפיטריה ובר.